שלום כולם, הגעתם לערוץ תום דה פיסי גיימר. היום זה שידור מיוחד לשנת 2013. אני מתכבד לשתף אתכם על רעיון שעשיתי עם אדם מאוד מיוחד ששמו מוקי וייסברוד. כיום הוא חי ועובד בארצות הברית, ומוקי וייסברוד הוא מין המינימטור של משחקי מחשב. אז הרעיון מחולק לשני סרטונים. אם תרצו לדעת יותר על מוקי, אז תוכלו להסתכל למטה בתיאור הווידאו, ותוכלו לדעת עליו, אם מישהו רוצה לדעת עליו יותר, והאדם הזה מאוד מעניין אותו, אז שיוכל להסתכל למטה. אז בואו נמשיך ברעיון. שלום מוקי, מה שלומך? כבוד לי לראיין. בסדר, כבוד לי לראיין אותך לערוץ שלי תום דה פיסי גיימר. רציתי שתספר לנו קצת על עצמך, מה אתה, מה עושה החברה שלך, איזה משחקים היא ממציאה, מה התפקיד שלך בחברה שבה אתה עובד. אוקיי, אז קודם כל גם כבוד לי להיות שותף ברעיון שלך תום. כל הכבוד לך שאתה באמת לוקח ככה המון יוזמה ועושה את הרעיונות האלה, מאוד מאוד נחמד לראות את זה, וגם צפיתי בכמה מהתוכניות שלך בערוצים, נורא נחמד לראות, ראיתי את הטאבלט, את הנקסוס, הטאבלט שעשית עליו, איזושהי ביקורת, זאת אומרת כל הכבוד. תודה רבה לך. בוא נתחיל מזה שאני עובד היום בחברה שנקראת רטרו סטודיוס, זו חברה למשחקים ששייכת לנינטנדו, באוסטין, טקסס. לצערי, אני לא יכול להגיד לך איזה משחק אנחנו עובדים עליו עדיין, בגלל שאנחנו עוד לא בעצם אמרנו לעיתונות על איזה משחק אנחנו עובדים, אבל אני אשמח לתת לך כמה, לשתף אותך על משחקים שעבדתי להם בעבר, וגם סרטים שעבדתי להם בעבר. בסדר? כן, זה אני יודע. על הכיפק. אז בעיקרון מה שאני עושה, אני אנימטור. אנימטור זה בעצם איש הנפשה. אני מקבל דמויות. נניח דמות כזאת לדוגמה, נניח שבא אליי מעצב של המשחק ואומר לי מוקי, יש לך פה דמות ואנחנו רוצים שעכשיו הדמות במשחק היא צריכה ללכת, לרוץ, יכול להיות במשחק שלנו היא צריכה גם אולי להתפופף, להרים, לקטוף פרחים ודברים כאלה. אז המטרה שלי בעצם היא לוודא שהדמות הזאת תהיה לה איזושהי תחושה שיש לה חיים. אז מה שאני עושה, אני מסגר לדמות עצמה ואני אומר לי אוקיי, בוא נבחן קודם כל איך הדמות יכולה לזוז. אז לדוגמה כאן, רואה כבר כאן הדמות הזאת, לכל דמות יש מגבלות, יש דברים שהדמות יכולה לעשות ויש דברים שהדמות לא יכולה לעשות. כן. אז לדוגמה כאן, אני רואה שהדמות יכולה להתפופף אך ורק נגיד מהחלק התחתון של הגב. אז אני קודם כל לומד בעצם מה אני יכול לעשות ומה אני לא יכול לעשות, ואז אני בעצם מתחיל להזיז את הדמות במחשב עצמו, וכשאני מגיע לאיזושהי רמה של אנימציה, של בעצם איזושהי רמה של תנוזה, אז אני מראה את זה לבוס שלי ואומר לו, תראה, זה מה שעשיתי בינתיים, זה נראה בסדר, מבחינת התזמון, מבחינת איך שזה נראה, ואז הבוס אומר לי, אתה יודע מה מוקי? בוא נעשה את זה טיפה יותר מהר או יותר לאט, הוא בעצם נותן לי כל מיני טיפים וכל מיני פידבקים על מנת שהאנימציה תראה יותר טוב. גם הבוס וגם החבר'ה האחרים, האנימטורים האחרים במשחק עצמו. כן, בסדר. אז זה בעיקרון מה שאני עושה במשחק. אוקיי. עכשיו שאלת לגבי איך אנחנו מגיעים לרעיונות ודברים כאלה, או שאתה רוצה לעשות את זה בשאלה נפרדת, איך אתה רוצה לעשות את זה? אין לי בעיה אם שתגיד לנו מה אתה עושה כאילו. אז מה שאני עושה זה אנימציה, אבל יש אנשים שמגיעים ובעצם צריכים לתת לנו רעיונות למשחק. אוקיי. אלה נקראים המעצבים, מעצבי המשחק. כן. ובאנגלית game designer, אבל בעברית מעצבי משחק. אלה אנשים שבעיקרון להם יש את הרעיון של איך המשחק אמור בעצם לשחק, איך המשחק אמור להתפתח לכל אורך הדרך. לדוגמה, אתה מכיר את משחק זלדה של נינטנדו? שמעת עליו פעם? לא, לא חושב. טמפל רן, ראיתי ששיחקת על טמפל רן, נכון? בנקסוס, נכון? כן, נכון. אז טמפל רן, לדוגמה, יש מישהו שהוא בעצם הוגה רעיון, הוא זה שבעצם מחליט, אני רוצה משחק שבו השחקן צריך לקפוץ מעל כל מיני מכשולים, ואולי גם להתכופף מתחת לכל מיני חשבולים. זאת המטרה של המשחק עצמו. באופן כללי, המשחק צריך להיות משחק של קפיצות, ומשחק של נגיד התכופף ביולות. ואז הוא אומר, אני רוצה שאולי המשחק הזה יהיה יותר בתקופה של, נגיד, התקופה של המאיה, זה משהו כזה, ויותר בתקופה של לא עכשיו, אלא בעבר לדוגמה. אוקיי. ואז הוא בא בעצם לאיש הגרפיקה, ואומר לו, לי יש רעיון למשחק, אבל בוא, איך המשחק ייראה? ואז איש הגרפיקה מתחיל לצייר על נייר או על המחשב כל מיני תמונות, תמונות של לראות
בין צבעים אתה רוצה שהמשחק יראה, אתה רוצה שהמשחק יהיה יותר בצבע צהוב או בצבע ירוק, איזה גוונים אתה אוהב, ואז בעצם איש הגרפיקה ואיש ומהצבע המשחק יושבים ובונים את המשחק באופן ממש ממש פשוט, ואז מגיע כמובן גם איש מתכנת, הוא עוזר להם לתכנת את כל המשחק ביחד, ואז לאט לאט המשחק בעצם משתלב והולך ומתפתח. בסדר. זה צוות שלם של אנשים שעובדים ביחד המון המון זמן. אוקיי. רציתי גם לדעת, רציתי לשאול אותך עוד שאלה. רציתי לדעת מהם השלבים של יצירת משחק מהרעיון ועד שהוא מגיע למדף. זה שאלה מצוינת, תום. אז תראה, קודם כל, זה לוקח המון זמן לעשות משחק. אנשים תמיד חושבים שלשחק משחק, הרבה מהמשחקים אתה יכול לגמור אותם תוך יומיים שלושה. כן. אז אנשים חושבים שמשחק לוקח נורא קצת לפתח. משחק היום ממוצע לפלייסטיישן, לאקסבוקס 360 או לפי-סי, אלה משחקים מאוד מורכבים. למשל המשחק הקודם שעבדתי עליו, שנקרא Star Wars, The Old Republic, עבדו עליו 5 שנים. כן. בשלב מסוים עבדנו מעל 500 אנשים על המשחק האחד הזה, אוקיי? בסדר. אז השלבים הם בין כאלה. כמו שאמרתי בהתחלה, יש לנו תפוגי הרעיון, שזה מעצב המשחק, הוא יש לו את המשחק בראש, והוא בעצם נותן לאנשים האחרים לצוות הפיתוח את הרעיון שלו. בעצם ממש יש איזושהי תצוגה, הוא אומר, הנה הרעיון באופן כללי. ואז באים כל מיני אנשים, הם בדרך כלל ציירים מאוד מאוד טובים, נקראים concept artists, אנשים שבעצם יש להם יכולת ציור מאוד מאוד טובה, והם מציירים כל מיני קטעים מהמשחק, ממש מהראש. הם מציירים נניח את עולם הלאבה, או את עולם החלל, או כמה חלליות, כל מיני טופים. על מנת להתחיל להרגיש איך בעצם המשחק ייראה בסופו של דבר. אז אם יש לנו את הרעיון, ויש לנו את התמונות, עם זה באים בעצם לחברת הפיתוח, נניח אלקטרוניק ארט, החברות בעצם שמממנות את המשחק. כי תמיד יש לכל משחק מישהו שבעצם צריך לשלם עליו. כן. אנחנו באים עם הרעיון ועם התמונות לממן המשחק, ואומרים לו, הנה מה אנחנו רוצים לעשות בשנתיים הקרובות. ואז החברה אומרת, בסדר, יש לכם מה שנקרא אור ירוק, תחילו לפתח. ואז באמת איש הגרפיקה והמעצב המשחק יושבים ביחד, ומתחילים, כמו שאמרתי, לפתח את הרעיונות. עושים ממש ככה איזשהו רעיון כללי של המשחק. ואז באים גם מתכנתים, והם בעצם מיישמים את הרעיונות על המחשב, ואז כבר בשלב מאוחר, תוך חצי שנה, כבר אפשר להתחיל לשחק חלק מהשלבים של המשחק. אם שוב נשתמש בטמפל רן לדוגמה, אז אחרי שכבר יש את הרעיון ויש כבר איזשהו רעיון של איך המשחק ייראה, אז בעצם אחרי משהו כמו איזה 3-4 חודשים כבר, ניתן יהיה לשחק באולי שלב אחד, בשלב הראשוני. לראות האם זה כיף או לא, או זה לא כיף. Mm-hmm. ומה שתוך כדי יצירת המשחק, אנחנו בתור אנימטורים מגיעים, עושים אנימטיה, למשל טמפל רן, יש לך את הבחור שרץ, רץ, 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 רץ וקופץ. כן. אז זה מישהו כמוני צריך לעשות קפיצות והתגלגלות והתקפות. כל דבר שקשור בעצם לתנועה, זה מה שמגיע אליי. אוקיי. ואחר כך, ככל שאנחנו יותר מתקדמים כמובן בשלב הפיתוח, יש לנו גם דבר שנקרא באגים, יש לנו הרבה פעמים דברים שלא עובדים כמו שצריך. אז יש לנו צוות מיוחד שנקרא עם טסטרים או בוחנים, אלה בעצם אנשים שהם קצת יותר צעירים, ומשחקים את המשחק שלנו כל הזמן, 24 שעות משחקים את המשחק, ונותנים לנו פידבק. הם אומרים לנו, זה ממש, השלב נגיד שלב,